שאלה היפותטית. רציתי תמיד שאנחנו יוצרים דמונים של היפותטים. אה? לא, בהנחה שלא, בהנחה שאין פתרון כמובן. פתרון לסכסוך. לא, לא, חד משמעית, לא, לא. אני רוחי רואה את העולם של פתרון שתי המדינות, כן. השאלה ברורה. האם יגאל בן נון ופרופסור אגסי היו בשלים לרעיון של מדינה שאין בה רוב לא יהודי? התשובה תלויה. אם המדינה ללא רוב יהודי היא תהיה יהודית, אז זה עדיף עליי ממה שיש היום, מדינה עם רוב יהודים שהיא אנטי-יהודית. ישראל היא אנטי-יהודית, הרבנים הם מחללי שם שמיים בפרסיה יום יום, ועל כן יש לנדות אותם מקהל ישראל. השאלה היא אם ישראל תהיה יהודית, ולא האם הרוב שבה יהיו בני אמהות שהיו יהודיות פעם. אני כתבתי כמה מאמרים בשאלה מיהו יהודי, ואני לא מצליח לפרסם אותם. טוב, השאלה המעניינת היא כמובן מיהו ישראלי. יגאל. כן, אם את רוצה שאלה פשוטה שגם תזעזע אותך, אז התשובה היא כן. אני מוכן, אם יש אנשים שהם לא יהודים, שהם פטריוטים ישראלים, יותר מהרבה יהודים אחרים, אני מעוניין בהם יותר מאשר במצב שיש לי איזשהו רוב יהודי פיקטיבי, שחלק מהאנשים הם מתנגדים למדינת ישראל, ויש לי אנשים שהם לא יהודים ומאוד פטריוטים. לכן המכנה המשותף החשוב ביותר היא האזרחות. לאום היום, מי שמשתמש היום במילה לאום, במושג לאום, זה רק או הימין הקיצוני באירופה ובכל העולם בעצם, גזענים או נאונאצים. המכנה המשותף הוא האזרחות היום, ומחר זה מה שיהיה. הלאומים על בסיס אתני ילכו ויעלמו בעולם הגלובלי. תודה יגאל. פרופסור. אני רוצה להוסיף שהרבה ישראלים אומרים, בוא ניתן להם להשיב ואחר כך. ירושה לי להצביע על העובדה שהרבה מנהיגים ישראלים יהודים טוענים שזכות הקיום של ישראל היא בכך שהיא מנציחה את זכר השואה. זה נאמר שוב ושוב. ראשית, אין לאף מדינה זכות קיום. אין דבר כזה בחוק הבינלאומי ואין דבר כזה בהיסטוריה. הראשונים שאמרו שלישראל אין זכות קיום היו המתנחלים. זאת עובדה היסטורית. ואחר כך שונאי ישראל לקחו את זה. אני שואל, האם כדי לשמר את זכר השואה, אנו חייבים להפלות פלח מוסלמי לעומת פלח יהודי? זו השאלה שאני מעלה על סדר היום. פרופסור בן זקן. עניתי על השאלה בחיוב, ואת מתעלמת מהתשובה שלי. פרופסור בן. מצבו הטבעי של היהודי הוא לחיות כמיעוט. יש לנו היסטוריה מאוד ארוכה של להיות מיעוט במדינה שהיא איננה יהודית. אנחנו שמחים שיש מדינה, אנחנו רוצים שהמדינה תהיה קצת יותר הרמונית, אבל אם תהיה הזדמנות כזו, מאחר ואני חייתי כעשור בארץ אחרת כמיעוט, והרגשתי די נוח, ואבותיי חיו כמיעוט. יש היסטוריה מאוד ארוכה, זה לא צריך להפריע כל זמן שהמדינה היא מדינה צודקת והוגנת. אני רוצה להזכיר לכולנו שמדינת ישראל קיימת, אני חושב שמי שהכניס אותנו לטירוף של הצדקת הקיום שלנו, זה ביבי נתניהו. המדינה הזאת קיימת, הישראלים קיימים, ישראלים קיימים, והשאלה הישראלים רוצים לדעת מי הם אולי, זאת אחת השאלות. כן, שאלה שם. איזה מצב? התיכוני. הסיטואציה של הסכסוך הישראלי ערבי, נקרא לזה פשוט. ברור. באיזה מידה הסכסוך הישראלי ערבי, שאלת הגבולות שדיברת, נראה שזה ברור, אבל התשובות פה. אין ספק שישראל זקוקה לשלום יותר מכל דבר אחר, ואין ספק שיש לשלום בין ישראל והשכנים שני אויבים, אבו מאזן ונתניהו. כן. 1953 נעשה ניסיון שהפחיד את כולם. אמרו בוא נראה, נפתח לשכות גיוס לערבים
ונראה מה יהיה. הייתה הצפה, כולם נבהלו, סגרו את הלשכות. תאר לעצמך, אם היינו מאפשרים לאזרחי ישראל שהם לא יהודים, הם היו הופכים לפטריוטים ביותר שקיימים במדינה הזאת. והייתי שמח אם היה לנו גם ראש ממשלה כזה. תודה. שאלות נוספות? כן, שאלה. מה ההגדרה של ציוני? חרדים וערבים. אוקיי. דתיים לאומיים וחילוניים נחשבים יהודים. אבל מה קורה כשהערבים והחרדים משתלטים? אני הבנתי. מישהו רוצה להתייחס? אני יכול רק לומר מילה. אני אומר, אחש, תראו, שאלה כמו מי אנחנו, מי הם הישראלים, היא בדרך מידה לאיזה משבר זהות מאוד דרמטי. ולפעמים אני, שאני אתן לכם, נראה כמו שאתם, לפעמים אני מופתע כמה אנחנו לא בטוחים בזהות הישראלית שלנו. ואני, כשאני פוגש חרדים בחדרי ישיבות צעירים, שקוראים דרך אגב, זה ספר שלי על אסטרטגיה, אני מגלה שם ישראלים. ואני חושב שמה שאמל אסד אומר לכם, שהדרוזים הם ישראלים, ואני חושב שאתם פוגשים ערבי ישראל ובתי מרקחת הם ישראלים. יכול להיות שמתחת לפני השטח, יש פה עוצמה ישראלית שרוצה לבוא לידי ביטוי. היא לא חייבת לחדד את ההבחנות בין לאום ישראלי ללאום יהודי. אני מנה, הסיפור ההיסטורי כבר מקופל בביוגרפיה שלנו, אנחנו מדברים פה בעברית, כל מקום ישראל, זאת לא הבעיה. יש פה זהות שרוצה לבוא לידי ביטוי, ואנחנו מנסים בכל מיני תרגילים לוגיים לעצור אותה. ואולי הערה אחת לפני שאני אתן פה למכובדים לדבר. תראו, זהות אפשר לחשוב עליה בשני מושגים. יש את החיפוש הבלתי נלאה אחרי אותו מכנה משותף, אותה ליבת זהות. אתם יכולים למצוא את זה בטקסטים של יאיר לפיד. וזהות יכולה להיות האם אנחנו שייכים לפרויקט משותף? האם אנחנו שייכים לפאזל משותף? קחו את את הספקטרום של הצבע הירוק, תחתכו אותו, אין שום דבר משותף בין כל הירוקים, מבהיר עד זה, והם כולם ירוקים. זאת אומרת, ברגע שאיבדנו את התחושה של פרויקט משותף, עם כיוון ברור, עם דינמיקה ברורה, התחלנו לשאול את עצמנו מי אנחנו. זה קצת כמו, יש פה בטח לוחמים, קצת כשמאבדים את המומנטום בקרב, אז פתאום הכל מסתבך. איבדנו את המומנטום, עצרנו את גלגלי ההיסטוריה, אנחנו תקועים, אנחנו שואלים מי אנחנו. כשהחוויה הישראלית הזאת תיווצר, כשאני ואמל אסד במלחמת לבנון הראשונה, אמנם בחזיתות שונות מסתערים, לנו אין צל של ספק שאנחנו ישראלים. שום צל של ספק. השאלה הזאת מתעוררת רק כשעוצרים, רק כשמנסים לעצור איכשהו את גלגלי ההיסטוריה ולחבל בכיוון שלה, ואני חושב שזה הרגע שבו אנחנו נמצאים אחרי הרבה שנים.